הדובר האחרון שלנו הוא פרופסור יונתן מאיר, שהוא פרופסור מן המניין במחלקה למחשבת ישראל על שם גולדשטיין גורן באוניברסיטת בן גוריון שבנגב. פרופסור מאיר עסק בספרות ההשכלה, בביקורת על החסידות, בקבלה, וכתב על יוסף פרל ועל הלל צייטלין, ופרסם כמה וכמה עבודות, ביניהם שבחי רודקינזון וראשית חוכמה, חיבור גנוז בגנותה של החסידות, וזכה ופרסם דברים חשובים על חב"ד בכנס קובץ שיצא לא מכבר במרכז שזר, בקובץ שקוראים לו חב"ד היסטוריה הגות ודימוי, וכמובן אני צריכה להזכיר שהוא פרסם מהדורה מוארת ומבוארת עם מבוא על גלגולי כתיבתו של יוסף פרל, ספרו מגלה תמירים. עכשיו הוא השלים את החסר, על ההשכלה הוא כתב, על החסידות הוא כתב, עכשיו גם על השבתאות הוא ערך יחד עם שין, כרך מאוד מעניין ויפה, ועכשיו נשמע את דבריך על התובנות שלך מהעיסוק והעריכה בתחום הזה. פרופסור מאיר, בבקשה. ערב טוב, תודה רבה לכל הקהל הקדוש שהתכנס כאן, תודה לשלושת הדוברים, אני אגיב לחלק מהדברים בהמשך, אך יותר מכל אני שמח לעמוד כאן ולאחוז את הספר בידינו. אין ספק שגורלו של ספר זה היה משונה למדי. הורתו בבניין זה, למעשה ייתכן אפילו בחדר זה, בהסכם בין גרשום שלום לזלמן שוקן, על הדפסת ספר פופולרי, שעניינו תולדות התנועה השבתאית. בעקבות ההסכם, העביר גרשום שלום את ההרצאות בתוך האוניברסיטה העברית. היה זה חלק מפעילות ענפה של מכון לחקר הקבלה, ששולם הקים כאן ביוזמתו של זלמן שוקן, שלצערנו לא האריך ימים, גם אם במובן מסוים הוא קם לתחייה בימים אלו. אך מטעמים שונים, שרק לחלק קטן מאוד מהם אני אתייחס בהמשך, נשאר הספר גנוז וצפון. כראוי לספר שעוסק בענייני משיח, הוא התגלה בהסך הדעת. נתגלגלתי, כמו ששמעתם, לספריית גרשום שלום, לספריית שוקן, אחר זמן רב שלא הייתי כאן, ובמקרה, באותו יום, נפתח אותו ארגז, זה היה קרוב לתענית אסתר, השבתאים היו מוצאים כאן רמיזות למיניהם, ואני מצאתי שם את זיהיתי מיד את כתב ידו הברור והמוכר של גרשום שלום, ושמחתי שניתנה לי ההזדמנות לטפל באותו כתב יד. לקח זמן רב להרכיבו. הוא לא היה שלם. הוא לא היה שלם במובן הזה שידענו שחסרות כמה הרצאות. הפכנו את כל ארכיון גרשום שלום, הפכנו עוד כמה מקומות בספרייה הלאומית, הם לא כל כך צמחו, אך מצאנו את הדברים עד מהרה והרכבנו את הספר הזה. בוודאי. הספר נכתב בשנת 1939, בוודאי, הוא דורש עדכון רב. למעשה כל ספר שנכתב ב-1939, יהיה אשר יהיה, מחקר, ספרות, כל דבר דורש עדכון. זה לא אומר שאין הדפסתו כדאית וראויה. ראינו מיד שעוצמתו של הספר, הכוח הטמון בו, וגם חשיבותו לעורר אנשים לעניין השבתאות, גם אלו שאינם בקיאים בתופעה, וזה פתח נפלא עבורם, אבל גם עבור חוקרים שאוהבים לגלות חסרונות כדי להשלים בעצמם, וזו אחת התכונות היפות של כל מחקר. אתם מבינים, אני אינני ציני. אני באמת מאמין שדרך ראיית חיסרון מגיעים לשלמות. זה מהלך של תיקון.
לא רק זה. יש תיקון נוסף שנעשה בהדפסת הספר, והוא לדעתי הדפסתו דווקא בשוקן. משום שהספר היה אמור להידפס בו מלכתחילה. לכן שמחתי מאוד על השיתוף הפעולה הפורה והמעניין מאוד בין מכון שוקן בראשותו של פרופסור שמואל גליק והוצאת שוקן בראש רחל אידלמן, שהסכימו מיד לקחת על עצמם את המפעל החשוב הזה, והם חלק מאותו תיקון. בספר, לשמחתנו או לצערנו, דווקא רוחו של משיח. זאת אומרת, ידענו מלכתחילה שתתעורר עליו מחלוקת. ידענו מלכתחילה שהספר הזה יעורר שאלות, וכל שאלה בנוגע לספר הזה מוצדקת לחלוטין. אם שולם היה עומד כאן, ודאי היה מתרעם. הוא לא היה מתרעם דווקא על הדפסת הספר, לדעתי לא. הוא היה מתרעם על הנייר, כן? זה ודאי. הוא לא היה מוציא ספר כזה מתחת ידו, אבל זה גם כוחם של דורות חולפים, וזה גם כוחם של חוקרים, שאנו יכולים להדפיס דברים ולעורר ישנים על אפם וחמתם של המתים. בכל זאת, אני רוצה להעיר כמה הערות, קצרות ביותר, ברשותכם, על ייחודו, חשיבותו של הספר הזה, משום שהשאלה היא מוצדקת. מה בין ספר זה לספר הידוע לכל, בימינו ידוע לכל מבלי לקרוא בו, שבתאי צבי והתנועה השבתאית בימי חייו. והזיקה היא הדוקה מאוד. מה שיש לפנינו קרוב במובן מסוים לאותו ספר מוכר וידוע לכל, אבל יש שלושה חידושים שבעיניי הם רבי משמעות והם תמונים רק כאן ולא בספרו הגדול. נקודה ראשונה ברשותכם. יש כאן תמונה היסטורית רחבה של תולדות השבתאות מתחילתה ועד סופה. זה אולי נשמע לכם פשוט, אבל לא היה. זאת אומרת, אני כמובן מגזים, היה. אצל גרץ, דוד כהנה וחוקרים אחרים במאה ה-19, מתוך כיוון ידוע ומסוים, אבל לא היה עם התחדשות מחקר הקבלה בארץ ישראל במאה ה-20. שולם לראשונה באמת מבנה סיפור רב עוצמה של השבתאות לאורך גלגוליה בתקופה ארוכה מאוד. כאן גם כמובן יש את החידושים שאנחנו מכירים, החידושים השולמיאניים. העמדת דמותו של אישיותו, הייתי אומר, של שבתאי צבי. לא אמירותיו, לא השקפותיו, אלא אישיותו הפרובלמטית לכאורה. במרכז העניין, אותה מניה דפרסיה, זה מופיע לראשונה בהרצאות שלפנינו. ב-1937 הוא טען שכל זה לא רלוונטי. אין טעם ללמוד ממצבו הנפשי של אדם, זה בכלל לא רלוונטי. אבל כאן התהפך עולמו. למה התהפך עולמו פתאום? משום שבשנת 1938, שנה לפני ההרצאות, נותן שולם הרצאה ממש בחדר זה, לפני קבוצת אנשים, שרבים מהם עוסקים בפסיכולוגיה, ואחרי הדיון הקצר שיש לנו טיוטה שלו, כנראה מדברים ושולם משתכנע באותם תיאורים פסיכולוגיים שכמובן מתאימים לשנות ה-30-40, לא לימין. אבל כאן אנחנו רואים את תחילת השינוי. מה ששולם בהרצאות שלנו מניח מתגלגל לאורך כל כתביו עד למותו.
לא רק זה. אלא יש כאן התפתחות מתמדת. השבתאות היא לא דברים שונים שמתפזרים, אלא יש כאן ממש עץ עם ענפים. כמובן, אפשר לחלוק על ההנחה הזאת, אני עצמי חולק עליה. אבל שולם מתאר ככה את הדברים כאן לראשונה באופן מקיף ושלם. משום השלמות של אותן הרצאות, שולם עשה בהם שימוש לאורך כל חייו בדברים רבים שהוא כתב, תוך שהוא לוקח, מפרק, מדביק, הרצאות ירח העיון, הרצאות ידועות מבלי לקרוא אותן, זאת אומרת, ידוע שהוא העביר סדרה כזו של הרצאות, אינן אלא עיבוד או גלגול של מחזור ההרצאות באוניברסיטה, ותוכלו לקרוא אותן גם בקובץ שהדפסנו. זו נקודה אחת, התמונה הכללית הזו של השבתאות, ששולם הראשון לעשות פה. ושבתאי צבי, כמו שאתם יודעים בספר, הוא מגיע עד למותו, בכותר עד למותו של שבתאי צבי, למעשה עד למותו של נתן העזתי. הוא לא ממשיך. הוא רוצה להמשיך, אבל הוא לא ממשיך. זאת אומרת, זו היצירה היחידה, חוץ מהערך באנציקלופדיה, ששולם מתאר בה את כל תולדות השבתאות מתחילתה עד סופה. זו הנקודה הראשונה שרציתי לומר. אל תדאגו, שתי הנקודות הבאות קצרות בהרבה. נקודה שנייה, יש כאן חיות לשונית, יוצא דופן. אנחנו, כידוע, שמרנו על לשונו המקורית של שולם. ניתן כמובן להתווכח האם ראוי לעשות כן, אם לאו, אך יש משהו מדהים בלשון הזאת. יש משהו חי בלשון הזאת. יש משהו מעורר בלשון הזו, שאף שפה מודרנית, עכשווית, של אורחי לשון ידועים, לא יכולים להגיע אליה. זו עברית חיה. מטבע הדברים, הרצאות, אומרים כל מיני זוטות, כל מיני דברים קטנים, שבדפוס אתה לא מכניס אותם. אז למשל, שמגיע שולם לדבר על אותו מקובל ידוע בשם יהודה פתיה, שיושב בירושלים, שלדבריו מתקן את נשמת שבתאי צבי ונתן העזתי כדי להכשיר את קריאת ספר חמדת ימים, אומר שולם בהרצאות הללו, אני פגשתי אותו פה בירושלים. כן, אתם מבינים. יש הרבה הערות אישיות שרק בהרצאות יש אותם, והנה, הדברים מונחים לפניכם, רק צריך לקרוא בהם. זו הנקודה השנייה. נקודה שלישית של חשיבות ההרצאות הללו, נעוץ לא בהרצאות עצמן, אלא במחקר סביב לגרשום שלום בשנים האחרונות. אני לא רוצה לאחר את האווירה, אנחנו מאוד שמחים. המחקר מאוד מתגוון וחשוב וטוב. אך כמובן, יש נטייה רבה יותר ויותר לעשות השלכות ממחקריו של שולם על אישיותו, על השקפותיו הפוליטיות. לעתים זה נכון, לרוב זה לא נכון. במקרה השבתאי, אין ספק שזה לא נכון. נתקבעה בתוך המחקר הנחה סטירית ופולמוסית של ברוך קורצווייל. זה פרדוקס ופלא עצום שצריך להרחיב עליו במקום אחר. אך ישנם חוקרים שטענו ששולם לא השלים את מלאכתו משום שהיה לו מניעות נפשיות, מניעות פוליטיות וכו' וכו'. הספר הזה שלפנינו מקעקע את כל אותן פרשנויות. אך כמו שאומר מנדלי מוכר ספרים, אין זה מענייננו. אלו שלוש נקודות. אני רוצה בקיצור נמרץ לומר גם משהו על הטעם שהספר הזה לא נתפס. והטעם הזה אני כבר מגלה לכם. אמנם הכל כתוב במבוא לספר, אבל אני יודע שרק אתה רכשתם אותו,
ואתם לא יכולים להתאפק, אז אני אומר כבר משהו. שולם גילה בכל שנה ושנה מקורות חדשים. בוודאי שאם שולם היה מדפיס דבר כזה היום, הוא היה עובד עליו 10 שנים כדי לעדכן. זה גם מה שהוא עשה. זה גם מה שהוא עשה. הוא המשיך ועדכן את עצמו כל הזמן. אבל היה סיבה נוספת. זאת אומרת, היו מניעות חיצוניות. שולם לא רק עסק בשבתאות, הוא עסק בדברים רבים אחרים. לחנה ארנט הוא כותב ב-1947 על אותו קובץ שמונח לפנינו. בנסיבות הללו, הספר הגדול על המהפכה השבתאית המעסיק את רוחי יותר מכל, אינו מתקדם כרגע. והמעצור הזה מעיק על נפשי מאוד. מה נחוץ לי? שנה של שקט גמור וחופשה מעיסוקים? אז הייתי מסודר לפחות מהבחינה השבתאית. זאת אומרת, אתם מבינים, הוא עסוק והוא מגלה כל הזמן חומר חדש. אף על פי כן, כבר בשנות ה-50 הוא כותב לטישבי על החידוש התמון בספר זה, ואומר שלנו. הוא אומר, יהיה מכאן ואילך קצת יותר קשה לדבר על פרשיות אלו בדיבורים האידיוטיים המקובלים. אך הספר התעכב. שולם המשיך לעדכן, שכלל, שינה, השמית. כמובן, הוא חוקר, הוא מתפתח כל הזמן. ושהוא מגיע ממש לשנה של שקט ושלווה, מתוך אותן הרצאות צומח הספר שבתאי צבי והתנועה השבתאית. אבל זה רק חצי מההרצאות שלפנינו. שולם עד קרוב לפטירתו, ניסה להשלים את ההמשך, ולא עלה בידו. הספר שמונח לפנינו הוא העדות, הוא הזיכרון היחידי שיש לנו. לאותו מפעל שלם. זה הנקודה, החלל הפנוי, ממנו צמח עולם אחד, שבתאי צבי והתנועה השבתאית. למזלנו, מתוך אותו חלל פנוי, יכולים, כמו ששמעתם היום בשלושת ההרצאות, לצמוח עוד עולמות רבים אחרים. הספר הזה, לחוקרים, הוספנו הערות. זאת אומרת, כדי להתקנו, כדי שאנשים יכולים להבין שיש עוד הרבה דברים שהתחדשו ושינו את כל התמונה, הוספנו הערות ומבוא. אך לקורא המשכיל הרוצה פתח להבנת תולדות השבתאות, אין ספר יותר טוב מהספר שלפנינו. עד עתה לא קם חוקר שהעמיד תמונה חדשה של כל תולדות השבתאות מראשיתה ועד סופה בשפה קולחת לציבור הרחב. זה פלא, זה אחד מפלאי מדעי היהדות. שוודאי, אולי אחדים מהנוכחים פה יתקנו בשנים הבאות. יש בספר להאיר, לדעתי, את סיפורות של אותו משיח מופלא וזר, אותו משיח קרוב רחוק, פתח אחד, לא יחיד, פתח אחד לאותם עולמות. הוא כבר אומר, שעד שיקום חוקר שיכתוב את כל תולדות השבתאות, בכוונתנו, זאת אומרת, אני ודוקטור שינוצ'י יממוטו, לפרסם מחזור הרצאות נוסף של שולם, אותו מחזור גדול מ-1960-61, שעניינו תולדות השבתאות אחרי מותו של שבתאי צבי, נתגלה ממש זה עתה עוד 250 עמודים של הרצאות. לדעתי, הספרים האלו אינם סוף פסוק, וטוב שכך. ספר שהוא סוף פסוק הוא ספר גרוע. על ספר להיות ספר פתוח, ספר שמעורר אנשים לכאן או לכאן. אני מאמין שההרצאות שלפנינו יעוררו כמה עולמות. נתן העזתי כתב באחד מהמכתבים שלו להגנת
להמרתו של שבתאי צבי, או יותר נכון, להצדקת נבואותיו שלו, הוא כותב, בוודאי לא ניכחד, כי ענייני מלך המשיח הם מופלאים מאוד. ונוסיף, אם ענייני מלך המשיח מופלאים, על אחת כמה וכמה מופלאים ספרי המחקר העוסקים בו. תודה רבה שבאתם.